נרנן על אדוני, נריע לצור ישענו, נקדם אפניו בתודה, בזמירות נריע לו, כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. הריני מזמן את פי להודות ולהלל ולשבח את בורי לשם יעוד קודשה ברכו שכינתה, בתחילו ורחימו על ידיה ותמיר ונעלם בשם כל ישראל. הריני מקשר עצמי באמירת 10 המזמורים אלו לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו ולכל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר, קדושים אשר בארץ המה, ובפרט לרבנו הקדוש צדיק יסוד עולם, נחל נובע מכל חוכמה רבנו נחמן בן פגל, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. מכתם לדוד שומרני אל כי חסיתי בך, אמרת לאדוני אדוני אתה טובתי בא עליך, לקדושים אשר בארץ המה אדירי כל חפצי בם, ירבו עצבותם החרמן בלסיך נזכה מדם, ובלשא את שמותם על שפתם. אדוני מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי, חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפר עלי. אברך את אדוני אשר יצאני, אף לילות יסרוני חליותי, שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי מימיני בא למות. לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף בשרי ישכון לביתו, כי לא תעזור נפשי לישון, לא תיתן חסידך לראות שחת. תודיעני אור החיים, סוף השמחות, את פניך נעימות בימינך לדוד משכיל, אשרי נשוי פשע כסוי חטא, אשרי אדם לא יחשוב אדוני לא עבוד, ואין ברוחו רמיה, כי חרשתי בנו עצמי בשאגתי כל היום, כי יומם בלילה תכפד עלי ידך, נפח לשדי בחרבון הקיץ
חטאתי הודיעך ועווני לא כיסיתי, אמרתי אודה לפשעי לאדוני, ואתה נשאת עוון חטאתי סלע. על זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצוא, רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. אתה סתר לי מצר תצרני, רניף עלי תסובב לי סלע. אזכירך ואורך בדרך זו תלך, יעצה עליך עין. אל תהיו כסוס כפר ונבין, במתק ברסן אדיו לבלו, ועל כן רוב אליך. רבים אחורים לרשע, ובוטח באדוני חסד יסובבנו. שמחו באדוני בגילו צדיקים, והרנינו כל ישראל. למנצח מזמור לדוד, אשרי משכיל אל טל ביום רע, ימלטהו אדוני. אדוני ישמרהו בחייהו, ואושר בארץ, ואל תיתנהו בנפש אויבם. אדוני כל משכבו הפכת בכל יום. אני אמרתי אדוני חונני רפא נפשי, כי חטאתי לך. אויבי יאמרו לי מתי ימות ואבד שמו, ואם בא לראות שב ידבר ליבו, יקבץ אבן לו יצא לחוץ ידבר. יחד עלי יתלחשו כל שונאי, עלי יחשבו רע לי. דבר בליעל יצוק בו, באשר שכב לא יוסיף לקום. גם איש שלומי אשר בטחתי בו אוכל לחמי, הגדיל עלי עקב. ואתה אדוני חונני והקימני, ואשלם עליהם. וזאת ידעתי כי חפצת בי, כי לא ירע אויבי עלי. ואני בתומי תמכת בי, ותציבני לפניך לעולם. ברוך אדוני אלוהי ישראל, מהעולם ועד העולם. אמן ואמן. למנצח משכיל לבני כאייל תרוג אלפי כמים, כן נפשי תרוג אליך אלוהים. צמא נפשי לאלוהים לאל חי, מתי יבוא וראה פני אלוהים.
הייתה לי דמעתי לחם יומם ולילה, ואמור אליי כל היום, אהיה אלוהיך. אלה אזכרה ואשפכה עלי נפשי, כי אעבור בסך עד אדמת בית אלוהים, בכל רינה ותודה המון חוגג. מה תשתוך אחי נפשי ותמי עליי, אוכי לי לאלוהים כי עודותינו ישועות פניו. אלוהי עלי נפשי תשתוחה, על כן אזכרך מארץ ירדן וחרמונים מהר מצר. תהום אל תהום קורא בכל צינוריך, כל משבריך בין גליך עלי עברו. יומם יצווה אדוני חסדו, ובלילה שירו עמי תפילה ליל חיי. אומר הלל שרי למה שכחתני, למה קודר אלך בלחץ אוהב, ברצח בעצמותי חרף ונצוררי, באומרם אלי כל היום אהיה אלוהיך. מה תשתוך אחי נפשי ומה תמי עלי, אוכי לי לאלוהים כי עודותינו ישועות פניי ואלוהי. למנצח אל תשחט לדוד מכתם, בשלוח שאול וישמרו את הבית למיתו. הצילני מאויביי, אלוהי ממתקוממיי תסכבני, הצילני מפועלי אבן ומאנשי דמים מושיעני, כי נרבו לנפשי יגורו עלי עזים, לא פשעי ולא חטאתי אדוני. בליעבון ירוצון ויקוננו, אורה לקראתי וראה, ואתה אדוני אלוהים צבאות, אלוהי ישראל, לקיצה לבגוד כל הגויים, אל תחון כל בוגדי אבן סלע. ישובו לערם כלם ויסובבוין, הנה יביאון בפיהם חרבות בשפתותיהם, כי מי שומר ואתה אדוני תשחק למו, תלעג לכל גויים. וזוהל
עליך אשמור, כי אלוהים משגב בי, אלוהי חסדי קדמני, אלוהים ירני ושוררי. אל תרגם פשכחו עמי, אני עמו בחילך והורידמו מגיננו אדוני. חטאת בימו דבר שפתנו, וילכדו בגרונם, ומעלה ומכחש יספר. כלה וחמל כלה ונמו, ודעו כי אלוהים מושל ביעקב לאפסי הארץ אלה. וישובו לערב ימוך כלב ויסובבו עיר, הם העליון לכל אם לא יסבעו וילינו. ואני אשיר עוזך וארנן לבוקר חסדך, כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי, עושי לך זמרה, כי אלוהים משגב בי, אלוהי חסדי. למנצח על ידותון לאסף מזמור, קולי אל אלוהים וצעקה קולי לאלוהים ואזין אליי. ביום צרתי אדוני דרשתי, ידי לילה ניגרה ולא תפוג מעיני נחם נפשי. אזכרה אלוהים במאיה, אשיחה ותתעטף רוחי אחזת שמורות עיניי, נפעמתי ולא אדבר. חישבתי ימים מקדם שנות עולמים, אזכרה נגינתי בלילה, עם לבבי השיחה ויחפש רוחי. העולמים יזנח אדוני ולא יוסיף לרצות עוד, האפס לנצח חסדו, גמר אומר לדור ודור. השכח הנוטל אם קפץ באף רחמם,
מימין עליון. אזכור מעלה כי אזכרה מקדם פיליך, והגיתי בכל פועליך ובעלילותיך אשיחה. אלוהים בקודש דרכך, מאל גדול כאלוהים. אתה אל עושה פלא, הודעת בעמים עוזיך, גאלת בזרוע עמך, בני יעקב ויוסף סלע. ראו חמאים אלוהים, ראו חמאים יחילו, אף ירגזו תאומות, זורמו מים אבות, כל נתנו שחקים, אף חצצך יתהלך. כל רעמך בגלגל, העיר וברקים תבל, רק זבת ירעש הארץ, בים דרכך ושפילך במים רבים, ועקבותיך לא נודעו, נחית חצון עמך ביד משה תפילה למשה איש האלוהים, אדוני מעון אתה היית לנו בדור ודור. בטרם ערים יולדו, ותחולל ארץ ותבל, ומעולם ועד עולם תשב אנוש עד הקל, ותאמר שובו בני אדם, כי 1000 שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור, והשמורה בלילה. זרמתם שנה יהיו, בבוקר כחציר יחלוף, בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש, כי חלינו ביפיך ובחמתך נבהלנו, שתה עוונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך, כי כל ימינו פנו בעברתך, כילינו שנינו כמו הגה, אמש שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ברוחבם עמל ואבן, כי גס איש ונעופה, מי יודע עוז אפיך, וכירתך עברתך. למנות ימינו כנודע ונביא לבב חוכמה, שוב אדוני עד מתי וינחם על עבדיך. שבענו בבוקר חסדך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו, שמחנו כי מותי ניתנו, שנות ראינו רעה, יראה לעבדיך פעוליך, בעדך על ביניהם. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננה.
לשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התהללו בשם קודשו, ישמח למבקשי אדוני, ירשו אדוני בעוזו, בקשו פניו תמיד. זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיו, זרע אברהם עבדו בני יעקב, בחירה הוא אדוני אלוהינו בכל הארץ משפטיו, זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור. אשר קראת את אברהם ושמועתו לישחק, ויעמידיה ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם. לאמור לך אתן את ארץ כנען, חבל נחלתכם, בהיותם מתי מספר, כמעט וגרים בה. ויתהלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר, לא הניח אדם לעושקם, ויוכח עליהם מלכים. אל תיגעו במשיחי, ולנביאי אל תראו, ויקרא רעב על הארץ, כל מטה לחם שמר. שלח לפניהם איש, לעבד נמכר יוסף, הנו בכבל רגלו ברזל בנפשו. עדת בו דברו, אמרת אדוני צרפתו, שלח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו. שמו אדון לביתו, הוא מושל בכל קניינו, לאסון שרף בנפשו, וזקניו יחכם, ויבוא ישראל מצרים, ויעקב גרם בארץ חם. והפר את עמו מאוד, ויעצימהו מצרם, הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו. שלח משה עבדו, אהרון אשר בחר בו, שמו בם דברי אותותיו, ומופתים בארץ חם. שלח חושך ויחשיך, ולא מרו את דברו, הפך את דמם לדם, וימת את דגתם, שרת ארצם צפרדעים בחדרי מלכיהם. אמר ויבוא ערוב קינים בכל גבולם.
איש מהם ברד, אש להבות בארצם, ויח גבנם ותנתם, וישבר עץ גבולם, אמר ויבוא הרבה, וילך ואין מספר, ויאכל כל עשב בארצם, ויאכל פרי אדמתם. ויח כל בכור בארצם, ראשית לכל עונם, ויוציאם בכסף וזהב, ואין בשבתם כושל, צמח מצרים בצאתם, כי נפל פחדם עליהם, פרס ענן למסך, ואש לעין לעין לעין. שאל ויבש אליהם, ולחם שמיים יספיהם, פתח צור ויזובו מים, הלכו בציות נהר, כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עמדו, ויוציא עמו בששון, ברינה את בחיריו. ויתן להם ארצות גויים, בעמל לאומים ירשו, בעבור ישמרו חוקיו, ותורותיו ינצורו. על נהרות בבל שם ישבנו, גם בכינו בזוכרנו את ציון. על ערבים בתוכה תלין כינורותינו. שם שאלונו שובנו דברי שיר, ותול עלינו שמחה, שירו לנו משיר ציון. איך נשיר את שיר אדוני על אדמת נכר, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני. תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא עלה את ירושלים על ראש שמחתי. זכור אדוני לבני אדום את יום ירושלים, האומרים ערו ערו עד היסוד בה, בת בבל שדודה, אשרי שישלם לך את גמולך שגמלת לנו, אשרי שיוחס
וניפץ את עוללייך אל הסלע. הללויה, הללו אל בקודשו, הללו ברכי עוזו, הללו בגבורותיו, הללו כרום כולו, הללו בתק השופר, הללו בנבל וכינור, הללו בטוף ומחול, הללו במינים ועוגב. כל הנשמה תהלליה, הללויה. מי ייתן מציון ישועת ישראל, ושוב אדוני שבות עמו, יגל יעקב ישמח ישראל. תשועת צדיקים באדוני מעוזם בצרה, ויעזרם אדוני ויפלטם, יפלטם מרשעים ויושיעם, כי חסו